אדר תשנ"ו. מדינת ישראל מצויה באחת התקופות הסוערות בתולדותיה. בעקבות הסכמי אוסלו, גל טרור רצחני שוטף את הרחובות. המתח הציבורי בשיאו. 45 דקות לאחר פיגוע דמים בירושלים, אירע פיגוע באשקלון. המחבל לבוש מדי צה"ל נושא מטען חבלה גדול על גופו, ואז הוא מפעיל את המטען. שוב המראות הקשים של חלקי גופות וחפצים מפוזרים. בחברה קדישא אוספים את השרידים, את החפצים האישיים המוכתמים בדם. מחבל שנשא על גופו מטען רב עוצמה. נראה מחבל מתאבד. רצתי כמו מטורף לכיוון הפיצוץ. 12 הרוגים בפיגוע הזה. 11 בינוני קשה. עכשיו אנחנו עלינו לאמבולנס והגענו למה שאנחנו עכשיו כאן. בתוך כל הכאוס הזה מתקבלת החלטה חסרת תקדים. לעצור את הרב יצחק גינזבורג. ההחלטה מתקבלת לא בעקבות מעשים, אלא בעקבות מילים. באותה תקופה מסר הרב שיעורים עמוקים, שבהם התבונן במציאות האקטואלית לאור פנימיות התורה, והדגיש בין היתר את מצוות הנקמה ואת חשיבותו של גירוש האויב הערבי מארץ הקודש. באותם ימים התפרסם גם המאמר ברוך הגבר, שבו התייחס הרב מתוך נקודת מבט חיובית למעשהו של דוקטור ברוך גולדשטיין, השם ייקום דמו, במערת המכפלה, שנתיים קודם לכן. השיעורים נחשדים על ידי שירות הביטחון הכללי כהסתה לאלימות. בי"ט באדר מגיעים כוחות הביטחון לבית הרב ומגישים לו צו וחתום על ידי ראש הממשלה ושר הביטחון דאז, שמעון פרס. אני מצווה על מעצרו. ללא משפט וללא הצגת ראיות כלשהן. הרב נאזק, מובל אל הניידת ונלקח למעצר בכלא השרון. הסיפור של הרב גינזבורג בכלא היה מרתק. היה באותה תקופה, היה עצור על פירון, שהיה אחד מראשי הפשע. הוא היה בשנת אבל. הוא בא לרב גינזבורג ואמר לו, תראה, אני בשנת אבל, הרב גינזבורג אמר לו, תשמע, תיקון שלך, אנחנו נארגן פה כל יום תפילות, שחריס מנחה וערבית, במניין, אתה תגיד קדיש, ואז הרב גינזבורג אמר לו, תשמע, אני לא יודע מה יהיה עם כשרות, אמר לו, על פירון, אין בעיה, אני מסדר. מה שעשה על פירון, הוא הלך למנהל הכלא, ואמר לו, תשמע, יש פה איש צדיק וזה, הוא אוכל רק בד"ץ. אמר לו, מנהל הכלא, אבל יש פה מסמכי כשרות וזה. אמר לו, לא, כי הרב לא אכל כמה ימים ראשונים, לא אכל רק, אני חושב שגם ירקות ופירות הוא לא אכל כשמיטה, אמר לו, אין בעיה, אנחנו כל יום יביאו שימורים וכאלה. אמר על פירון, לא, הרב צריך לאכול אוכל חם. ואז אמרו לו, אתה יודע מה, בסדר, יש צאנז בנתניה, זה קרוב, כל יום צאנז יביאו ארוחה חמה לרב גינזבורג. זה מה שהיה כל הזמן שהוא היה במעצר. והרב ארגן לו מניין לאל פירון, אל פירון היה אומר קדיש, כולם היו מבסוטים. אבל אל פירון הוציא כזה קול, שמי שלרב גינזבורג תהיה קפדה עליו בכלא, לא יוציא את שנתו. הרב גינזבורג היה שם כמו מלך. כמה פעמים שביקרתי אותו שם, הוא אמר לי, בבית לא מתייחסים אליי כמו... אצלנו הבית סוהר זה בשביל רב יעקב הארפרין, עליו השלום. לא המאפייה כאן בארץ. שכנראה שמה שבסוף הוא חוסר על ידי החברים שלו, זה שלמות התיקון שלו. כדאי לקרוא עליו, ודאי יש מאמר בוויקיפדיה. הוא ארגן את כל המניינים בבית כנסת שהייתי שם, והכריח, מה שהוא אמר, זה היה המלך של כל האסירים שם. מה שהוא אמר, היו חייבים לקיים את זה. אוי ואבוי אם לא היו עושים משהו. אז המניינים עבדו כתקנן, והשיעורי תורה שמסרתי גם כן עבדו מצוין. הכל בזכותו. לא היה לי השכל לדרוש
מהשופטת שאני לא יוצא בלי יעקב. אבל בסוף הוא יצא, ואז כעבור זמן לא הרבה קרה מה שקרה. אבל מה שכן, שזה ראוי לציין את זה, שלפני שיצא, הודיעו לי גם כן לפני המשפט הזה כבר היה, לא ידעו מה יהיה, אבל בכל אופן הייתי צריך אחרי ששחררו אותי לחזור לבית סוהר לקחת את הדברים שלי. ואז נפרדנו. ונפרדנו, לא רוצה לומר את המילה שבועה, לא שנשבענו אחד השני, אבל אמרנו מאוד מאוד חזק אחד השני שיוצאים מכאן, וביחד אנחנו נהפוך את המדינה הזאת. החוקרים ניסו להלחיץ את הרב, לשבור אותו, לגרום לו לשנות את הטון. דוד שיראל, ששימש אז כמזכירו של הרב, מספר על מחזה סוריאליסטי. דיבר המון, הוא הפסיק לדבר, אבל כל שאלה התחיל להסביר, והוא ביקש שיכתבו רות למטה, כמו ספרים. תכתבו מה? הוא היה מבסוט, כן, הוא היה מבסוט שיש לו, הרב תמיד אוהב שכותבים, שהוא לא מוכן, הרב לא מדבר בלי שהתייעל או מזדהה לפני התייעל. אז היה צריך להיות תמיד מישהו שכותב, אז הוא היה מבסוט, כי היינו משלמים לאנשים, אז הנה הוא מקבל, חקירה זה לא, הוא היה מבסוט שבן אדם עכשיו יושב והולך לכתוב מה שהוא אומר. אז הוא התחיל לחדש, הוא מדבר שעות, והוא אומר, לא, הוא הסביר לו איך לעשות הערות למטה, מקורות וגמטה, וכל היה, אפשר היה להשיג את הדברים האלו מהמשטרה, זה היה משהו מדהים. הוא כתב, בסוף החקירה הוא כותב, זה מספר אחת פה, למטה תרשום, שזה, הוא משיג איזה גמטה, ואחר כך הוא חוזר, רגע, תחזור לדף ראשון, תוסיף שם, זה החוקר, ורב מבסוט, כי הנה, זה הדבר הכי חשוב לרב, שמישהו שהוא מחדש חידושים, שמישהו יכתוב, והנה על חשבון המדינה, יש לנו לא חוקר שיכתוב. יפה מאוד. והיו כמה פעמים ככה, שבשלו היה הולך לחקירות, ואמרו לו, תשתוק, אז תדבר. אבל לא, הוא דיבר. מה? כן. הזהירו, אני מיד התקשרתי, זוכה בחירה, נפתר, שלא יגיד כלום, שלא יפתח לדבר, אבל אין דבר כזה. הוא דיבר, והוא ניסה להסביר, וקישר, ואחר חוקר מרגע, מה הקשר למה שאלתי לך? מאוד מעט, אני צריך לשמות כל השיעור. הוא הסביר, כן, הוא צריך להתפונן, הוא חוקר היה אומר, אני לא עניתי לי, אתה לא עניתי, הוא אומר, די שעניתי לך, זה לא לכסף, נדבר להבין, זה מאוד, זה קיצר. אז הוא היה אומר, היה חוקר פעם אמר, אני לא הבאתי, תתאים בסוד השם לירח, ככה עבר החקירה. המשטרה, בלי להתכוון, הפכה למתעדת של חידושי תורה עמוקים בלב חדר החקירות. בעוד הרב נתון במעצר, בחוץ פורצת סערה. משרדי עמותת גל עיני הופכים לחמ"ל מבצעי. הרב משה וישנבסקי, ששימש אז כמנכ"ל העמותה, מקים קו מידע טלפוני שבו נשלחים עדכונים יומיים מהנעשה. במקביל, ידידי גל עיני בארצות הברית מפעילים לחץ בינלאומי כבד על שגרירויות ישראל בעולם. המאבק מתרחב גם לרחובות. דוד שיראל וברוך מרזל מובילים מבצע לילי חוצה ישראל. שלטי ענק ועליהם הכיתוב פרס מכניס רבנים לכלא נתלים בכל פינה. השלטים הורדו מדי יום, אך הפעילים שבו ותלו אותם מדי לילה. הפגנות מחאה תכופות נערכות בצמתים מרכזיים רבים ברחבי הארץ. גם דמויות מפתיעות התגייסו למאבק. לדוגמה, הרב מנחם פרומן כתב מכתב מפורט, שבו הסביר כי לא שייך להעמיד לדין איש רוח על ראייתו הייחודית. לאחר הפעילות בחוץ, הזירה עוברת לבית המשפט העליון, אל מול השופטת דליה דורנר. שלושת עורכי הדין, דן קרמון, מרדכי מינצר ונפתלי ורצברגר, מנסים להילחם בערפל של המעצר המנהלי, שבו החומר חסוי והנאשם נאלץ להגן על עצמו בעיניים עצומות. התביעה מציגה את המאמר ברוך הגבר כפצצה מתקתקת,
אך אז מגיעה התפתחות יוצאת דופן. הרב מבקש לדבר בעצמו. במונולוג ששילב עומק ופשטות, הרב כובש את השופט. הוא מספר על לימודי המתמטיקה באמריקה, על השאיפה למחשבה חופשית ללא תבניות כובלות, ועל המחויבות שלו לאמת. אני רואה את המעצר שלי כהמשך למה שעשו הרומאים לרבי עקיבא, אמר הרב. איני יכול להסכים לסגור את הפה. אנקדוטה יוצאת דופן נרשמה בהפסקה בין הדיונים, כאשר הרב פונה לנציג הפרקליטות, מלכיאל בלס, ושולף במהירות גימטריות על שמו ועל שמות עוזריו. בלס המופתע בודק במחשבון, והכל מדויק. השופטת דורנר, שידועה כטיפוס קשוח וקצר רוח, אינה ממהרת להשתכנע מטיעוניו של הרב. היא מקשה עליו וטוענת כי דבריו עלולים לגרום לאנשים לבצע מעשים אלימים ופזיזים. עם זאת, במהלך הדיונים השופטת מבינה שהרב אינו פרא מהיער, אלא איש רוח עמוק, ואף נוזפת בתביעה. אתם לא רואים? הוא לא סתם מתפרע, זהו אדם מסוג אחר. בסיום המשפט, בניגוד גמור לעמדת השב"כ, מקבלת השופטת החלטה נדירה ומורה על שחרור מיידי. אולם בית המשפט מתמלא באווירת ניצחון מיוחדת, והתלמידים פורצים בשירת פדה בשלום נפשי, שירה שאפילו השופטת לא מצליחה להפסיק. יום חמישי, ח' ניסן, הבשורה מגיעה, הרב שוחרר, המעצר המנהלי בוטל. היציאה מהכלא לא הייתה רק פיזית, היא סמלה ניצחון של האמת על השקר, של החירות על ההשתקה. השמחה בקרב תלמידיו וידידיו של הרב בארץ ובעולם הרקיעה שחקים. קהל עצום ליווה את הרב בחזרה לביתו, יחד עם רבנים ואישי ציבור, ברוב שירה וזמרה. ח' ניסן הפך לחג הגאולה של הרב, וליום שמסמל את יכולתה של התורה להתייצב מול כל הגזרות. כל שירת דיד הנוצח הדהד ברחובות. במוצאי שבת קודש, אור לי"א ניסן, יום הולדתו של הרבי, מתכנסים אלפי חסידי חב"ד בבית הכנסת בית מנחם בכפר חב"ד להתוועדות חגיגית לרגל יום ההולדת, שהפכה גם לסעודת הודיה על שחרורו של הרב. כמובן, להתוועדות הגיעו גם תלמידיו של הרב מישיבת עוד יוסף חי בשכם, אוהדי הרב, אישי ציבור ועוד. חגיגה שלמה של דיד הנוצח. הרב עומד במרכז וקולו מהדהד. המאסר היה שלב הכרחי בדרך לפריצה המיוחדת. באותו איגרת קודש שהזכירו קודם, שפתחו המשפחה, מיד עם המעצר, אז היה כתוב שיזכה לחוג את חג הפסח בחירות אמיתי, ביחד עם משפחתו, בני ביתו שיחיו. החירות האמיתית זה החירות האמיתית של כל עם ישראל, זה מזמן חילותינו. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מתיר אסורים, גם נאמר קודם כל הפשט שיש עדיין נשארו שם אסורים בפועל ממש. יש עדיין הרבה אסירי ציון שחייבים עכשיו במעמד הקדוש הזה לעורר רחמים ולהמשיך את הפעילות שהתחילה בענייננו, להמשיך את זה כדי לשחרר את כל האסירי ציון שעדיין נמצאים שם, ושוב אי אפשר לפרט אותם בגלל שזה עבודנו, זה הרבה מאוד יהודים טובים. זה לא אחד וזה לא שניים, זה עשרות ומאות. זה עדיין עשרות ומאות יהודים שיושבים על דבר אחד בלבד, יושבים על אהבת ארץ ישראל ואהבת תורת ישראל. בתוך השמחה הזו, כאשר ימים ספורים מפרידים בין הכלא לחג החירות, כולם מבינים, יצאנו ממצרים, בדרך לגאולה הכללית. 30 שנה עברו. היום ברור שהמעצר לא היה עיכוב, הוא היה זינוק. מאז, מעיינות התורה של הרב נפוצו לכל עבר. במוזיקה, בתורת הנפש, בתיקון המדינה, בחסידות ובעבודת השם. היום, כשאנחנו מציינים 30 שנה למאסר והגאולה, אנחנו לא רק מספרים את הסיפור. אנחנו לוקחים הלאה את הכוח של ח' ניסן. הכוח לצאת מן המצר אל המרחב, להפוך את החושך לאור, ולשיר פדה בשלום גם בלב הסערה. לקראת הגאולה האמיתית והשלמה של עם ישראל כולו. מבית אסורים נצא למלוך.